ערב טוב לכולם. שמי סטיב קפלן, אני כאן כיושב ראש, כאשר פגשתי את יונתן בשכונה, הוא שאל אותי כמה זמן אני מכוון לדבר. אני תמיד למדתי זאת אומרת שיושב ראש טוב, כמו ילדים טובים, is seen but not heard. אני רק רוצה, זאת אומרת, להגיד שבימים האלו שיש כל כך הרבה אירועים וכנסים, אני חושב שאנחנו קצת מרגישים כמו בסוף הטיסות בארצות הברית, שהם אומרים לך, זאת אומרת, תודה רבה שטסתם עם חברה הזו, אנחנו יודעים שיש לכם בחירה, זאת אומרת, ותודה שבחרתם בנו. אני חושב תמיד, זאת אומרת, האירועים שאנחנו עושים לכבוד פרסום של ספרים, למרות שהאנשים באקדמיה לא תמיד מוכנים להגיד את זה בצורה גלויה, זאת אומרת, יש את האספקט הזה, זאת אומרת, שהשמחה וגם הקנאה, זאת אומרת, שהעמית שלנו הצליח, זאת אומרת, לכתוב ולפרסם ספר בזמן שאנחנו עסקנו בדברים ולא כל כך הצלחנו, ועוד כאשר מדובר בספר בגודל כזה, זאת אומרת, אני חושב אם רוברט היה בשלב אחר בקריירה, הוא היה מחלק את זה לשלושה כרכים, ועל זה מבקש את שקרתי. כן, שקרת את זה, זאת אומרת. סחב על מהדורת פיוס. כן, וזאת אומרת, אבל בצורה קצת יותר רצינית, לפני שניגש להרצאות, אני מניח שבקרוב המרכז לחקר האנטישמיות גם מארגן איזה אירוע לכבוד רוברט על השנים, זאת אומרת, של העבודה שהוא עשה, ואני חושב שזה חשוב שאנחנו כאן עוסקים בספר הזה, זאת אומרת, שבאמת, כפי שאנחנו נשמע, זאת אומרת, הופך להיות באמת הספר החשוב ביותר, לפחות בדור שלנו, בנושא של האנטישמיות, אבל אני רוצה פשוט להגיד, זאת אומרת, כאיש היה מעורב בעניינים בפקולטה למדעי הרוח משך הרבה שנים, משך השנים שרוברט עומד במרכז, המרכז על שם וידל ססון לחקר האנטישמיות, יש גם שינוי מאוד מאוד דרמטי בפוקוס של המרכז שרוברט הוביל, זאת אומרת, במידה מסוימת אפשר להגיד מהסתכלות, זאת אומרת, נגיד, מערבה וצפונה, זאת אומרת, זאת אומרת, על אירופה והמורשת האירופאית לאזורים אחרים בעולם, ואנחנו ודאי נשמע על הדברים האלו הערב, אני חושב שזה חשוב לנו להיות מודעים לזה שהספר שאנחנו רואים כאן, שגם אם אני לא טועה כבר הספקת עוד לסיים עוד כתיבה של עוד ספר, מיד שזה הופיע, הוא לא רק חלק ממפעל של חוקר, אלא גם ביטוי והשקפה על נושא וניסיון, זאת אומרת, לשנות את התוכניות ואת האג'נדה שבכלל של חקר האנטישמיות בימים שלנו. ואני חושב שאם כך, זאת אומרת, זה מעבר טוב להציג את המרצה הראשון שלנו, פרופסור רותם קובנר מחוג למחוג לאסיה באוניברסיטת חיפה. זאת אומרת, מני שאני חושב שעד לא מזמן זה היה שונה ואולי משונה לחשוב שמישהו שעוסק באזורים של אסיה, זאת אומרת, יעמוד במרכז דיון שעוסק בנושאים של גזענות ואנטישמיות. פרופסור קובנר, אני צריך להגיד מהתקופה שעד לפני שלושה חודשים, היה משך מספר שנים עמית של מכון טרומן. זאת אומרת, הוא סיים את לימודי ה-BA שלו כאן באוניברסיטה העברית ואת ה-MA בדוקטורט שלו ביפן. בנוסף לאחריות שהוא לקח על כאחד מהחוקרים המובילים בהקמת ובבניית החוג ללימודי אסיה
באוניברסיטת חיפה, הוא גם אחד מהדמויות המובילות באוניברסיטה ובכל הנושא של התוכנית ל-liberal arts, זאת אומרת שאני לא יודע אם יש בדיוק תרגום טוב באנגלית לעברית למושג הזה. והוא פרסם על מגוון של נושאים שעוסקים כמובן גם בשאלה של האנטישמיות במזרח, אבל גם, זאת אומרת, באלמנטים של הקשרים שיש בין, זאת אומרת, לימודי קוגניציה וגזענות. גם לפרופסור קובנר יש שני ספרים בתהליך של לפחות שני ספרים בתהליך של פרסום. אחד, Race and Racism in Modern East Asia, Western Constructions and Eastern Reactions, זה כבר עומד להופיע השנה, זה כבר in press, ועוד ספר שהוא forthcoming. The Rise of Yellow Race, The Japanese and European Racial Thought, 1300 to 1640. אז אני מאוד שמח להזמין את פרופסור קובנר להציג. ערב טוב, תודה רבה פרופסור קפלן על ההצגה, ותודה רבה קודם כל כאן על ההזמנה. לכבוד גדול לי לקחת חלק כאן בערב העיון הזה, ואני מודה למארגנים על ההזמנה. אוקיי, זה יתחזק עם הזמן. שומעים אותי או שאני מדבר ללא רמקול? זה בסדר, אני רגיל משיעורים, אז אוקיי. כן, לא מדובר כאן בעוד חנוכת ספר. מדובר בספר שמהווה אבן פינה, גם צומת. מחד גיסה זהו סיכום של מחקר עצום, ולכן ניתן לראות בו את סוף הדרך. מאידך גיסה מדובר בספר שבראייה הרחבה שלו הוא פורץ דרך, לכן ניתן לראות בו דווקא מעין התחלה. מה שעולה מספר כה מקיף וכה מפורץ זהו מכניזם ברור שקשה לראותו כשעוסקים במדינה אחת או בתקופה מסוימת. זה ספר כל כך חמוס בידע חובק עולם שיש מבקרים שהכתירו אותו כאנציקלופדי. יש בו גם מזה, אך מי שעיין בו יודע שמדובר גם בספר קריא, כתוב היטב, שהנרטיב זורם בו בצורה מרתקת. זה ספר שמזמין את הקורא להמשיך ולעיין בו, ולאלה שמכירים את הנושא, זה ספר שמספק מזון למחשבה ומעורר שאלות לא מעטות, באופן שקשה לדעת איפה להתחיל. אינני חוקר מובהק של אנטישמיות, אך אנסה להציע כאן מבט נוסף על אנטישמיות שישיר, שיעיר את הנושא מזווית רחוקה. כפי שנאמר פה היום, אני לא, בניגוד למה שנאמר פה, אני לא במרכז הנושא, אלא דווקא אני אנסה להעיר את הנושא מזווית רחוקה ומעט אזוטרית, אבל באופן שיחזק לדעתי כמה מהתזות שרוברט מעלה בספר. לא חסרות מדינות שבהן אנו מוצאים אנטישמיות קיצונית וגם פילושמיות מרגשת, אבל בכל זאת יפן לדעתי היא מקרה מיוחד. אנטישמיות היפנית מיוחדת קודם כל מכיוון שהיא אינה ארוכת ימים. המפגש בין יפן והיהדות היא מפגש קצר יחסית של בערך 120 שנה, ובנוסף היא מיוחדת גם בשל מה שאין בה. מה אין בה, לדוגמה. האנטישמיות היפנית אינה נובעת למעשה ממפגש עם יהודים, אין ביפן כמעט יהודים, והיפנים אינם מבדילים בין היהודים לבין שאר המערבים שמתגוררים בארץ הזו. האנטישמיות היפנית אין שורשים היסטוריים ארוכים. למעשה אמרנו, תחילת המאה ה-20, זו ההתחלה. האנטישמיות היפנית אין שורשים דתיים. דבר נוסף, רוב הזמן האנטישמיות היפנית לא זכתה בתמיכה ממשלתית מפורשת. מעבר לזה, בדרך כלל האנטישמיות היפנית התמקדה בכתיבה והסתה ומעולם כמעט לא פלשה לתחומים של פגיעה בנפש ורכוש. ולבסוף, אולי המעניין מכל, בהקשרים העכשוויים, אין ולא היה ליפן קונפליקט משמעותי עם מדינת ישראל. אם כן, מהן הסיבות לאנטישמיות, אפשר לומר גם לפילושמיות, במדינה ללא יהודים וללא קשר משמעותי למדינת ישראל? לפני שנענה על השאלות האלה, שעשויות להעיר גם תופעות פחות מורכבות של אנטישמיות בעת החדשה, עלינו לזכור בקצרה את ההיסטוריה של הקשר היפני-יהודי, אני אעשה את זה באמת בקצרה. בתחום הזה אני חייב לומר שאני עומד על כתפיהם של שני ענקים, שכל אחד מהם שיתף פעולה לאורך שנים עם רוברט ועם המרכז לחקר האנטישמיות. הראשון, שהכתיבה שלו פרצה דרך בנושא הבנת היחס היפני-יהודי,
ליהודים הינו פרופסור רוברט גודמן, סליחה, דיוויד גודמן, שנפטר לצערי בקיץ אשתקד, בטרם עת, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. והשני, להבדיל, הינו פרופסור בן עמי שילוני מהאוניברסיטה העברית, שיבדל לחיים ארוכים, שנבחר דרך אגב החודש כחבר באקדמיה הלאומית למדעים. כן, כאן אנחנו מתחילים. למרות שמרקו פולו הזכיר את יפן לראשונה במקורות האירופאים כבר במאה ה-13 ומיסיונרים הגיעו ליפן כבר במאה ה-16, ראשית היישוב היהודי התחילה הרבה הרבה יותר מאוחר. יהודים הגיעו ליפן רק בשנות ה-70 של המאה ה-19 ועסקו במסחר בערים הפתוחות של יפן. מהתקופה הזאת נותרו בעיקר מצבות. פרט לשנים ספורות במהלך מלחמת העולם השנייה, הקהילה היהודית מעולם לא עברה את ה-1,000-2,000 איש, ורוב התושבים היהודים ביפן אינם קבועים, כלומר אינם אזרחים יפנים. כיום מרבית הקהילה מתגוררת בטוקיו, היא מורכבת מאנשי עסקים, בעיקר אמריקאים, אך גם מעט ישראלים, ויש לה מרכז קהילתי מפואר באחת השכונות היוקרתיות של העיר. נושא זה של זהות הקהילה היהודית הוא חשוב, מכיוון שלקהילה הזאת, באופן יוצא מן הקבוצה דופן, לא היה כל השפעה על הדימוי של היהודים ביפן. אז מה כן היה הדימוי של יהודים ביפן, או מה היה הדימוי הראשוני? אם כן, הדימויים הראשונים מגיעים ליפן ממש בסוף המאה ה-19, דרך תרגומים של הברית החדשה, ובעיקר, מישהו יכול לנחש ממה מגיע הדימוי הראשון? פרוטוקולס. מאה ה-20. אם כן, הסוחר מוונציה, תרגום של הסוחר מוונציה, שפעם ראשונה מתורגם ליפנית ב-1883, היצירה הזאת של שייקספיר הייתה הראשונה שתפסה את דמיונם של היפנים ועד מהרה היא הפכה למחזה קבוקי. באותה עת לא מעט יפנים ראו את גיבור המחזה כבן קבוצה מקבילה לקסטת הטמאים שהייתה ביפן המסורתית. בשנות ה-20 של המאה הקודמת כתב עיתונאי יפני בעקבות המחזה, ככה הוא אמר, התרשמתי עמוקות מכך שיהודים הם תמיד גזע בזוי כמו שיילוק. שהכי הולם לתאר אותו כקמצן, רודף בצע, אכזר, קר דם וחסר לב. תופתעו אולי שהדימויים האלה החזיקו מעמד עד שנות ה-60 המאוחרות, כלומר, לא ממש בדורנו, זה היה התיאור של שיילוק בתיאטרון היפני, אבל גם לאחר מכן נותר ביפן שפע של תרגומים והתאמות לגילאים השונים, שבכולם התיאור של היהודים מאוד לא מחמיא. מילים אחרות, הדימוי הראשוני של היהודים ביפן עבר מאירופה וניתן לראות כבר בשלב הזה וגם לאחר מכן שלדימויים יש חיים משלהם ללא שום קשר למציאות. הדבר הזה כמובן לא צריך להפתיע אותנו, מחקרים בפסיכולוגיה קוגניטיבית מלמדים אותנו שלבני האדם יש נטייה להתמקד באינפורמציה שמחזקת את מה שהם כבר יודעים. כלומר, מה שסותר אנחנו נוטים לשכוח. זה הטבע של הקוגניציה שהיא מחפשת קיצורי דרך באמצעות סטריאוטיפים, קטגוריות, דעות קדומות. בדרך כלל זה עובד יפה, כי לפעמים זה פוגע בנו, פוגע באחרים. אני אביא כאן מקרה בוחן מעניין לקוגניציה הזאת. בעיצומה של מלחמת רוסיה-יפן ניצבה המדינה היפנית בפני קשיים פיננסיים, לא היה לה בעצם כסף לממן את המשך המלחמה. נציגים יפנים בלונדון התרוצצו, בסופו דבר הם פגשו את ג'ייקוב שיף, יהודי מניו יורק, בנקאי חשוב, וכמו כן הוא היה באותה תקופה ראש הקהילה היהודית בארצות הברית. שיף נאות לסייע ליפן, ובסופו דבר דאג לכמחצית מהמלוות שיפן קיבלה בהלך המלחמה. זה היה סיוע מאוד משמעותי, וכפי שאנחנו יודעים, היפנים ניצחו. הם גם לא שכחו את הסיוע של שיף. שנתיים אחרי המלחמה, הוזמן ליפן, קיבל עוד הצטיינות מהקיסר. אבל בדימוי הציבורי, שיף והסיוע שלו לא הפכו את היהודים לפילנטרופים או לאוהבי יפן, אלא הם חיזקו את האמונה של היהודים יש כוח פיננסי וקשרים אפלים מאחורי הקלעים שיכולים להשפיע על העולם. כן, קוגניציה עבדה ולוקחת משהו חיובי ובסופו דבר מחזקת משהו שלילי. כתבים אנטישמיים החלו להופיע ביפן רק אחרי מלחמת העולם הראשונה, תקופת המהפכה הבולשיביקית, יפן תומכת בצבא הלבן והגישה האנטישמית שלו לאט לאט מחלחלת ליפן. זו גם התקופה שהפרוטוקולים של זקני ציון מתורגמים בפעם הראשונה ומאז
תעשיית התרגומים של הפרוטוקולים לא נפסקה. בשנות ה-20 וה-30, כותבים אנטישמים ביפן קיבלו את התפיסה שהיהודי הוא גאון, אבל נושא בקרבו גם איכות דמונית. איכות הזאת הייתה קשורה בחוכמה, תראו למשל את הביקור של איינשטיין ביפן ב-1922, אבל בדרך כלל גם קשורה ביכולת פיננסית ובשליטה מאחורי הקלעים. הדימויים האנטישמיים התחזקו עקב הקשרים עם גרמניה הנאצית, ולקראת סוף שנות ה-30, בייחוד כאשר גרמניה ויפן חתמו יחד עם איטליה על ההסכם, הברית המשולשת, יפן קולטת יותר ויותר תפיסות גזעניות מגרמניה. הדבר המוזר הוא שליפן הייתה, ליפנים בכלל הייתה בעיה עם התיאוריות הגזעיות של היטלר. ועיון בתרגום של המיין קאמפף ביפן מראה שהרבה מאוד מהתפיסות של היטלר, בייחוד מה שקשור ליפנים, צונזר. אבל זה לא אומר שהיפנים היו מחוסנים בפני האנטישמיות הגרמנית. מן הסתם הם כבר היו חשופים לחלק מהתיאוריות עוד קודם. וכך בשנות ה-30 המאוחרות, בתחילת שנות ה-40, מתחזק ביפן העניין באיום היהודי, במרכאות, שמלווה גם בעלייה חדה במספר הפרסומים בנושא. במהלך מלחמת העולם השנייה, הגיעה האנטישמיות היפנית לשיא חדש. שיא למעשה ראשון, פיק ראשון. בתקופה הזאת יפנים רבים קיבלו את התיאוריות הנאציות בדבר היהודים כגוף זר, מרושע ומשחית שנמצא בתוככי החברה המערבית. היהודי הופיע בקריקטורות שונות כדמות קטנה אך משפיעה על הפוליטיקה האמריקאית, שמכאן ואילך הופכת לאויב הנורא מכל. כאן אפשר לראות תמונה של רוזוולט יושב על פסל החירות, ובצידו יש יהודי קטן שלמעשה שולט בו. היהודים כשולטים על הפוליטיקה האמריקאית, האויב הגדול. אין ספק שהיחס ליהודים מהווה כאן ברומטר, כפי שרוברט כותב בספר, לבריאותה ומצבה של חברה. כבר אז היה הרבה יותר נוח ליפנים מסוימים לראות ביהודים את הגורם מאחורי האיבה האמריקנית, והנטייה הזאת תופיע שוב פעם בשלהי המאה ה-20. את הקישור בין אנטישמיות ואנטי-אמריקאיות, כפי שרוברט מזהה גם במקומות אחרים, אנחנו מוצאים כבר כאן אצל היפנים. אף על פי כן, הגישה הזאת מעולם לא הפכה לאידיאולוגיה רשמית ביפן. יתרה מזאת, במהלך המלחמה התנגדו הרשויות היפניות ללחצים גרמנים לפגוע פיזית בפליטים יהודיים שהגיעו לשנחאי וליפן עצמה. אכן הם התנגדו, זה מה שאנחנו בדרך כלל יודעים, אבל לא בכל המקומות זה עבד. ראשית, כדאי לשים לב שבמקומות רבים בשטח הכיבוש היפני יהודים נכלאו, קודם כל מכיוון שהם היו נתיני אויב. לכן לא בהכרח יש פה קישור מיידי של אנטישמיות ליחס. עם זאת, במקום אחד באינדונזיה נראה, אנחנו יודעים כיום שהשלטונות היפנים, בין אם בהנחיית טוקיו או בהחלטה מקומית, לא רק שהביעו עמדות אנטישמיות, אלא אפילו קיימו מדיניות אנטי-יהודית מובהקת שהתבטאה בשטח. אז ברשותכם, קפיצה קטנה לאינדונזיה. כן, באינדונזיה חיים כיום כ-240 מיליון איש, זו המדינה הרביעית בגודלה בעולם מבחינת אוכלוסייה, והמדינה האסלאמית הגדולה בעולם. מעטים יודעים שערב מלחמת העולם השנייה חיו באינדונזיה, שנקראה אז הודו המזרחית ההולנדית, כ-3,000 יהודים. ניתן לומר שהייתה זאת הקהילה השלישית בגודלה במזרח ודרום מזרח אסיה, לאחר זו של שנחאי ושל חרבין. היווצרותה של קהילה יהודית באינדונזיה בעת המודרנית קשורה ישירות להגעתם של האירופאים לאזור, ובעיקר של החברה ההודו המזרחית ההולנדית. החברה הזאת, מעניין, דווקא בעקב אנטישמיות מסוימת, לא אפשרה ליהודים להגיע למושבה במשך כמעט 200 שנה, אבל בסופו דבר, ב-1782, תקופה של מחסור בכוח אדם, השער נפתח. מכאן ואילך הגיעו יהודים הולנדים בעיקר לאינדונזיה באופן חוקי, גם אם בטפטוף קל, ולא נאלצו להסתיר את זהותם. כמה עשורים מאוחר יותר, הקהילה העיראקית תתחיל את דרכה גם כן בארכיפלג הזה. ב-1930 התקיים מפקד במושבה, הקולוניה, ונרשמו בו כ-1,100 יהודים. מספר האמיתי, יש מעריכים, היה רב יותר, שכן לא מעטים העדיפו להסתיר את זהותם. גם שם הייתה אנטישמיות, דרך אגב, אנטישמיות בעיקר
של הולנדים כנגד יהודים, הייתה אפילו תנועה נאצית משגשגת עד המלחמה. הרחי שערב המלחמה באסיה הקהילה הגיעה לכ-3,000 איש, אבל צריך להבין שמדובר פה במספר בטל ב-60, פה אפשר לראות את הנקודה הקטנה הזו, האוכלוסייה, היא הייתה רק אחוז מתוך הקהילה האירופאית במקום שמנתה כ-300,000. והקהילה הזאת הייתה כחצי אחוז מתוך האוכלוסייה האינדונזית כולה. כלומר, אחוז של כחצי אחוז, שבריר, במילים פשוטות. אם כן, לא רק שהייתה שבריר, אלא לקהילה הזאת לא הייתה כל השפעה בתוך המקום, וגם לא היה לה שום דימוי, כי אף אחד לא הכיר את היהודים כיהודים. ודאי לא באוכלוסייה האינדונזית הכללית. הכל השתנה מהלך מלחמת העולם השנייה. ברגע שהיפנים פתחו במלחמה בדצמבר 41, הכיבוש של אינדונזיה היה מהיר והסתיים תוך 3 חודשים. הכובשים דיברו על הקמה של אזור סגסוג משותף בו יפן תוביל ותנווט, אך הם לא דחו את, על הסף את האפשרות שעמי האזור יזכו בעצמאות מסוימת. לאירופאים מכל מקום לא היה מקום בסגסוג היפני, ובחודשים הראשונים היפנים בעיקר עצרו את כל ה... עסקו בחיסול השלטון הקולוניאלי, ובתוך כמה חודשים הם עצרו את ה... אוכלוסייה האירופית, פרט לאזרחי מדינות הציר. עד כאן אין הבדל בולט בין מה שהתרחש באינדונזיה לבין מה שהתרחש במקומות אחרים, כמו סינגפור, הונג קונג, מנילה באותה עת. בכל האתרים האלה נעצרו אנשי צבא ואזרחים ממוצא אירופאי, ובתוכם, מה לעשות, גם יהודים שהיו קשורים לשלטון. אבל יהודים, למשל ממוצא עיראקי, שהיפנים הגדירו אותם כאחים אסיאנים, או יהודים בעלי אזרחות גרמנית, רוסית, כלומר מדינה ניטרלית וכדומה, לא נעצרו. בקיץ 43, לעומת זאת באינדונזיה, מתחולל שינוי מפתיע. הפעם, ופה אולי יש משהו שהוא מפריד בין אינדונזיה לשאר המקומות, למשל בשנחאי, חלק מהיהודים נותרים עד סוף המלחמה מחוץ לגדר. אם כן, חודשים ספורים קודם לכן, בחורף, מתחילה להתפשט באי תעמולה אנטישמית. המקורות היו יפנים שעשו שימוש ברדיו ובעיתונות, ובין השאר הסבירו שהיהודים, היהדות העולמית, לא היהודים המקומיים, הם הסיבה להידרדרות של המצב הכלכלי באי. באוגוסט התעמולה הפכה לעשייה. באותו הקיץ, היהודים העיראקים וגם יהודים מארצות אחרות שאינן בעלות ברית נעצרו, ובחלק מהמחנות, אלה שכבר היו עצורים הופרדו מבין שאר ההולנדים. יש טענות שיש קצת קשה לאשש אותם, שגם היחס היה יותר אכזרי, פחות מזון, ראוי לבדיקה נוספת. אם כן, לא מדובר פה במקרה של אנטישמיות ללא יהודים, אלא מהלך ישיר כנגד יהודים בשל יהדותם. היפנים, נכון, בניגוד לנאצים, לא השמידו את היהודים, אך הם הכניסו למעצר ממושך אותם בתנאים תת אנושיים, גם כאלה שלא היו עוינים למשטר, רק בשל יהדותם. על הייחודיות של היחס היפני ליהודים באינדונזיה, אני אשמח להרחיב בהזדמנות אחרת, אכן ספק שהיא נבעה ברובה ממקורות יפנים, מדמוניזציה מוקדמת, שאמרנו מתחילה כמה עשרות שנים קודם לכן, וללא קשר לקהילה היהודית שהתגוררה במקום. בסיום המלחמה היפנים עזבו את אינדונזיה, ובשנים שלאחר מכן גם הקהילה התפרקה ואנשיה עזבו. יש לנו בארץ כיום כמה עשרות שורדים של אותם מחנות. כיום באינדונזיה נותרו אולי 20 איש שמגדירים את עצמם כיהודים. מה שמעניין כאן, אבל לא מפתיע למי שקורא את הספר, שעזיבת הקהילה לא מנעה אנטישמיות בארכיפלג לאחר המלחמה. להפך. גל האנטישמיות שהתפשט באינדונזיה ב-1943-4 בהשראה יפנית רק גדל. לאחר שאינדונזיה הפכה לעצמאית, החל גל של כתיבה אנטישמית תוצרת מקומית, תוך התבססות גם על מקורות אסלאמיים ותוך הקשר לסכסוך במזרח התיכון. כיום מדף הספרים באינדונזיה מלא בספרות אנטישמית, רובה ככולה תרגומים משפות זרות, כולל כמובן הפרוטוקולים. טוב, קפצנו לאינדונזיה ואני אחזור בזריזות עוד ליפן בכדי לסגור את הסיפור היפני. אם כן, בואו נשוב ליפן. אחר כניעת יפן ב-1945, היפנים הפסיקו להתעניין בנושא היהודי למשך כ-25 שנה. הם עסקו בשיקום ופחות התעניינו בנושאים בינלאומיים, היהודים הפסיקו לעניין. הגל היהודי התעורר מחדש רק ב-1970,
עם פרסומו, סליחה, של ספר בשם היפנים והיהודים. הספר השווה בין היפנים, עם מבודד השוכן באזור משופע במים, עם היהודים, עם נודד שמקורו במדבר, ככה הספר אמר, בדיוק העם ההפוך. ולמרות שהספר היה קשור לשיח לאומי יפני יותר מאשר לאנטישמיות, הצלחתו, הוא נמכר בלמעלה ממיליון עותקים, הספר היה הרב מחר באותה שנה ביפן, הצלחה שלו החזירה את הנושא היהודי בחזרה לזירה. בעקבות הספר הופיע מספר הולך וגדל של פרסומים לגבי יהודים, חלקם תרגומים של ספרים זרים, וחלקם ספרות אנטישמית, מקומית או זרה, שהביאה שוב את הדימוי הישן של היהודי כמצליח בעסקים ובעל שאיפות לשליטה בעולם. שלא במקרה, גם הפרוטוקולים תורגמו עכשיו מחדש. בסוף שנות ה-80 התפרץ לפתע גל של כתבים אנטישמיים שמזכיר את זה של שנות ה-40. ההתפרצות המחודשת התרחשה בתקופה של חיכוכי סחר הולכים וגדלים עם, שלא במקרה, ארצות הברית, וגם יחד איתה דחייה לאומנית בתוך יפן. נעצור פה את המחשב. אם כן, קשה לזכור את כל הפעילות שנערכה ביפן, אבל על כן אני אזכיר רק את הבולט מכולם, את הכומר הנוצרי, אונו מסמי, שלא נראה אותו כבר, עקב פה בעיית חשמל. אם כן, שני הספרים המוקדמים שלו, אם תבין את היהודים, תבין את העולם, ואם תבין את היהודים, תבין את יפן, איזה כותרות, כה גרמו לעניין שסך כל המחירות שלהם עבר את המיליון עותקים, גם כן. מה שמעניין זה שתפיסות אנטישמיות הן קרקע בטוחה להכחשת שואה, פרק 19 מהספר, ושלא במפתיע, גם ביפן התופעה הזאת הרימה את ראשה המכוער באותן שנים. בינואר 1995 יצא ירחון פופולרי מאוד בשם מרקו פולו בכתבה שכותרתה תאי הגזים הנאצים לא היו. בעקבות לחץ על בעלי העיתון, זו הייתה פעם ראשונה שהייתה פה פעולה אינטנסיבית לנסות לסיים את התופעה, העורך פוטר והירחון נסגר. מכר יפני אמר לי אז שבשבילו, כך אני מצטט, זו הייתה הוכחה לקיומו של כוח יהודי, סגירת העיתון, שנקרא הקוגניציה עובדת שוב. באותו חודש התרחשה בעיר קובה, העיר שבה הייתה בעבר קהילה יהודית, רעידת אדמה חזקה. כמה חודשים לאחר מכן יצאו שני ספרים שתלו את האחריות לרעידת האדמה בקובה, לא תאמינו, על היהודים. כמה חודשים לפני הרעש הופיע בכתב העת של כת אזוטרית בשם אום שינריקיו, אף אחד ביפן לא שמע עליה עד אז, מאמר תחת הכותרת מדריך לפחד, האמביציה היהודית, כיבוש כולל של העולם. הכת הזאת נוסדה 11 שנים קודם לכן, וב-1995 היו לה כ-9,000 חברים ביפן ועוד 40,000 חברים ברחבי העולם, בעיקר ברוסיה משום מה. עד אותה שנה לא היה לכת עניין ביהודים, אבל ב-1995 לפתע הם הפכו למוקד של עניין, והיהודים הוצגו כאויב העולם, והמאמר יצא בהכרזת מלחמה עליהם. האם פה מדובר באובססיה שהופכת לקטלנית, אני לא יודע, אבל חודשיים מאוחר יותר, אנשי הכת יצאו למתקפה ביפן, רצו להקדים את הארמגדון שהיהודים אמורים להביא, ופיזרו גז רעיל ברכבת התחתית של טוקיו, שהתקפה שהסתיימה ב-12 מתים ויותר מ-5,000 נפגעים. לאחר ההתקפה התברר שחברי הכת לימדו את ילדיהם שהיטלר גיבור ושהוא חי עדיין בסתר. אם כן, מה מקור העניין ביהודים בכלל ואנטישמיות בפרט במדינה ללא יהודים כיפן? יש על כך לא מעט תיאוריות, אני מניח שרוברט בראייה אנליטית אך גם רחבה והשוואתית יוכל לאשש או להפריך חלק מהן. למשל, תיאוריה מקובלת ביותר זה העתקה של תסכול כלפי המערב. קשר עם המערב, במיוחד ארצות הברית, טעון רגשות חזקים ומעורבים מאז הפתיחה הכפויה של יפן במאה ה-19, המערב ותרבותו נתפסים לסירוגין כאיום, מודל לחיקוי בין תחרות, ובשל החשש מהפגנת תסכול זה בפומבי, הוא מותק כלפי מטרה שנתפסת כלגיטימית, במילים אחרות היהודים. הסבר אחר זה העתקה של פחד מזרים, ארץ מבודדת, בעלת תרבות מונוליטית, עם יחסית הומוגני פה מחפש את הזר האולטימטיבי והיהודים משמשים לו.
הסבר נוסף זה הסבר לקשיים כלכליים, והיהודים פה משמשים כהסבר של איזשהו כוח סתרים מאחורי הקלעים, מנסה לפגוע ביפן, בייחוד בתקופות של קשיים. הסבר נוסף זה הצלחה מסחרית, כלומר הספרים האלה פשוט מצליחים, ואיכשהו יש פה כבר מעגל קסמים, יש תקופות שבחנויות ספרים ביפן יש פשוט מה שנקרא המדף הספרים היהודי, כלומר, איפה המדף? הוא שם, קוננית ההיא, שם אפשר למצוא את הכל. ודבר אחרון, נהיה אחר המסתורי, הנושא היהודי באופן בו הוא מוצג, מושך קוראים יפנים דווקא בשל האי-רציונליות שבו, עקב האמונה בכוחות מסתורים וחתרנים שזומעים לפגוע ביפן. אם כן, אני מסכם, ולא כפי שאמרנו, מגיע לעיקר. אם כן, לסיכום, היחס היפני ליהודי מהווה דוגמה נהדרת להמשכיות של האנטישמיות, לכוח החיות שלה והיכולת שלה לשרוד גם ללא יהודים. רוברט כמובן מכיר את הנושא הזה מצוין ומתייחס אליו בספרו, הן כללית והן לגבי יפן. והדוגמאות האזוטריות הללו שבספר, יחד עם הליבה האירופאית והאיסלאמית, יוצרות פסיפס מאוד מרשים. היריעה שבספר אינה מסתיימת בכך. הוא מעורר מחשבה בשלל של נושאים נוספים שעל כל אחד מהם ניתן היה לקיים יום עיון נפרד. גם היפנים למשל סבלו מעוינות אירופאית שהפכה במאה ה-19 לקשורה בגזע ולאחר מכן לגזענות בוטה במחצית הראשונה של המאה ה-20. אבל משום מה, היחס השלילי כלפי היפנים עם הזמן הצטמצם, נפסק. האנטישמיות לא מפסיקה. איזושהי אובססיה שאינה מפסיקה. בדומה יכולתי לדבר גם בהקשר היפני על שנאה עצמית, נושא שמופיע בפרק 15. גם ליפנים היו שנים ארוכות של שנאה עצמית, כותבים יפנים שדיברו על הגוף היפני החלש ועל אי היכולת להתמודד וכך הלאה. אבל גם זו נעלמה, ומשום מה בקרב יהודים האנטישמיות לא מפסיקה לחלחל. לכן אני מסכם, מדובר בספר חשוב ביותר, מאתגר, שמספק מזון למחשבה בתחומים רבים. תודה רוברט על שלא חסכת מאמץ והבאת אותו אל הרוב. תודה רבה. פיין מרצה בבית ספר על שם מאוזר, זה ממשל, והוא גם עמית מחקר במכון הבינלאומי לחקר הטרור במרכז הבינתחומי בהרצליה. הוא פרסם מאמרים בזמן האחרון גם ב-Middle Eastern Studies וב-Middle Eastern Quarterly. בקרוב יופיע מאמר שהוא כתב יחד עם פרופסור יצחק כמור of the evolution of governance in Israel. יש לו גם ספר על שיטת הממשל בישראל מ-1957 ובקרוב יופיע הספר החדש שלו ב-University of Texas Press, Holy War in Judaism, Christianity and Islam. אז יוני. Comparative analysis past and present. Present חשוב יותר מהעבר. ערב טוב, וראשית תודה רוברט שנתת לי את הכבוד לבוא ולהשתתף בערב הזה. אני חייב להתחיל עם משהו קצת מבדח בהקשר של פרופסור קובנר לגבי הקונספירציה היהודית הבינלאומית, ושנתקשר אולי למשהו טרגי, וזה אסון הכרמל. לא יודע אם מישהו מכם הספיק לשמוע את הדוח של מבקר המדינה, אבל מדינה שלא מסוגלת לארגן 4.5 כבאיות בזמן כדי לכבות שרפה בכרמל, איך יכולה להשתלט ולשלוט בכלכלת העולם? אפרופו קונספירציות לרעידת אדמה בקובל, לפני כמה שנים האחים המוסלמים במצרים, הייתה רעידת אדמה בים האדום, האשימו את מדינת ישראל בהטפנת פצצת אטום בקרקעית הים על מנת לגרום לרעידת האדמה הזו, ולפני שנתיים הייתה התקפת קרישים בשארם א-שייח, שפה גם המוחבלת, גם המודיעין המצרי וגם האחים המוסלמים האשימו את המוסד באימון קרישים שתקפו תיירות גרמניות וסקנדינביות. מה שמעיד אגב על בורות מוחלטת לגבי הגבר הממוצע הישראלי, הוא בהחלט ירוץ אחרי סקנדינביות וגרמניות, אבל לא בגלל השיקולים, לא בגלל השיקולים האלה. במישור האקדמי אין לי באמת הרבה מה להוסיף על מה שפרופסור קובנר, מדובר פה באמת בעבודה מונומנטלית מקיפה בצורה בלתי ניתנת לתיאור. מה שגם מוכיח, דבר שאני מנסה להטמיע בקרב הסטודנטים שלי בהרצליה, וזה החשיבות של האירופוצנטריות וההבנה של התהליכים ההיסטוריים המרכזיים, שלא רק עיצבו את האנטישמיות כתופעה, אלא גם דברים רבים אחרים.
בנוסף לזה, במישור האישי שלי, למרות שאני לא חוקר אנטישמיות, ותכף אני אראה לכם איך הדברים שלי כן משיקים לחלק מהדברים שרוברט עסק בהם, זה מידת הרלוונטיות העצומה של המחקר הזה למה שמתחולל היום בחוץ. ובתור מרצה ישראלי שמקביל לאקדמיה, עובד הרבה מאוד עם משרד החוץ וגופים אחרים, ואני משוטט ברחבי העולם, ומרצה על תחומים די בעייתיים מבחינת התדמית של ישראל, ומתמודד איתם, פרקים כמו The Red and Green Alliance, הברית האדומה הירוקה ודברים אחרים, הם לא רק עניין אקדמי מבחינת הדברים שאני מתמודד איתם לפחות 5 פעמים בשנה במהלך הביקורים האלה, ולכן אני חושב שהספר הוא מאוד מאוד חשוב לא רק לאנשי אקדמיה ולאנשי מחקר, אלא גם לדיפלומטים, לכל מי שבכלל בא במגע עם אוכלוסיות בחוץ לארץ, בין אם זה בשירות רשמי של מדינת ישראל או דברים אחרים, יעשה לעצמו טובה גדולה מאוד אם הוא יקרא את הספר הזה ויבין מול מה אנחנו מתמודדים, משום שהדברים הם בהחלט לא רק היסטוריים, אלא גם דברים קונטמפורריים שקורים כל הזמן וגם בימים אלה. אולי אני אתן דוגמה קטנה ממשהו שקרה לי בספרד בספטמבר האחרון. יצאתי לסדרת הרצאות במשרד ההגנה הספרדי והיה יוצא מן הכלל. אחרי זה התחלתי לשוטט בין הקמפוסים. ובאחד הקמפוסים, שאני לא אזכיר את שמו, למרות שהוא היה קמפוס חיובי ונחמד, הגיעה משלחת מאוניברסיטה אחרת, מהקומפלוטנציה במדריד, ואחרי שדיברתי 1.5 שעה על האביב הערבי, וזה היה, הייתה הרצאה אקדמית לחלוטין, מקצועית לגמרי, כי זה מה שהם ביקשו ממני לדבר עם הסטודנטים, קמה מרצה עם חתיכת נייר ביד, ללא שום התייחסות למה שאני דיברתי, הסתכלה עליי, הסתכלה על הסטודנטים, ואני מצטט אותה מילה במילה באנגלית, כפי שהיא קראה מהכתב, מה שהכתיבו לה כמובן להגיד. I want you to know that this doctor represents a neo-Nazi apartheid state that sexually abuses little Palestinian children. אני דיברתי על אביב הערבי, תאמינו לי, אני לא, I never abused anybody ולא שום דבר. טוב, אני לא אסתר, מה שקרה בהמשך היא בסוף ברחה משם ממררת בבכי, זה לא פעם משנה שאני נתקל בדברים האלה, אבל שוב, הדברים האלה הם לא רק, הם דברים שקורים כל הזמן, ומי שמתמודד עם הנושאים שאני מרצה עליהם, בוודאי יודע גם מניסיונו ומניסיונה, על מה אני מדבר. איפה הדבר הזה בעצם משיק למה שאני עושה, בייחוד לספר שאני עומד להוציא עוד מעט על הנושא של מלחמת מצווה ויהדות נצרות אסלאם, מבט משווה עבר והווה. זה בעצם אחת התופעות, אני חושב, הדומיננטית ביותר היום במאה ה-21, וזה המעבר מסדר יום של אלימות פוליטית חילונית לאלימות פוליטית דתית. ושתי האג'נדות האלה מאוד מאוד שונות אחת מהשנייה. אני בחרתי בנושא של Holy War, ה-case study שלי, כמקרה הלימוד שעליו אני עובד. אני גם ברוב חטותיי גם רב קונסרבטיבי, אז העניין הדתי גם חשוב לי באופן אישי. והטריגר לכל הסיפור הזה התחיל למעשה כתוצאה מהאירועים של 11 בספטמבר, כשמה שתפס את תשומת ליבי באותם ימים, עמדתי במקרה באותו יום במשרד החוץ, זה שלמרות הקריאות החוזות ונשנות של פקחי הטיסה האמריקאים בלוגן, בבוסטון, ב-JFK בניו יורק ובדלס בוושינגטון, אף אחד מהחוטפים לא עונה, כלומר אין דיאלוג. ומי שזוכר את סוג הטרור שהתמודדנו איתו בשנות ה-70 ושנות ה-80, בייחוד בגבול הצפון, לא היה מצב שלא היה דיאלוג עם החברים השונים של הארגונים החילוניים של אש"ף, אם כי היו דברים מאוד קשים, אבל דיאלוג תמיד היה שם. פה בעצם יש לך היעדר מוחלט של דיאלוג, וזה התחיל לגלגל אותי לשאול למה, מה קורה כאן, למה אין פה דיאלוג בכל הסיפור הזה. התופעה הזו של אלימות פוליטית דתית היא כמובן לא רק נחלת האסלאם, וגם צריך להסתכל אצלנו מה שקורה, וקורים אצלנו דברים לא פשוטים וקשים, וגם בעולם הנוצרי, אבל בסופו של דבר אין שום ספק שמי שמוביל את התופעה הזו היום בצורה דומיננטית זה כמובן הארגונים הרדיקליים האסלאמיים, בין אם זה מבית מדרשה של הסונה, או בין אם זה בית מדרשה של השיעה. וכשאני התחלתי להתעסק עם הסיפור הזה, הדבר הראשון שאני שאלתי את עצמי זה איך בעצם אני מבדיל בין סדר יום חילוני אלים לסדר יום דתי אלים. יש לי פה בכלל קייס להשוואה בסיפור הזה, והדבר הראשון שאני התלבשתי אליו במישור המחקרי זה ברמה האידיאולוגית, זה הנושא של הגדרת האויב. במילים אחרות, אמור לי איך אתה מגדיר את האויב שלך,
אז אני יוכל פחות או יותר גם לדעת מה תהיה האסטרטגיה והטקטיקה שבה אתה תנקוט על מנת לטפל באותו אויב, כי דרך הגדרת האויב, ואני מתעסק פה לו בסופו של דבר או בארגונים או בתנועות או במדינות אלימות, הגדרת האויב מלמד אותך הרבה מאוד על תפיסת האחר בכל הסיפור הזה. ושבדקתי, עשיתי חתך של כמה ארגוני טרור וגרילה חילוניים, כולל גם מדינות שהיו בקונפליקטים קשים, הגעתי בסופו של דבר למסקנה שהגדרת האויב ברוב המקרים, אולי להוציא יוצא מן הכלל אחד, וזה גרמניה הנאצית, היא בדרך כלל מצומצמת. כלומר, למה אני מתכוון? לוקחים אחד כמו צ'ה גווארה, שהוא בהחלט סמן של שמאל רדיקלי בשנות ה-60 וה-70, ששנה את ארצות הברית שנאת מוות, על זה אין עוררים. כשמעולם לא הגדיר את הציוויליזציה האמריקאית כאויב של העולם השלישי, הוא דיבר על מדיניות חוץ אמריקאית, הוא דיבר על מדיניות כלכלית. כלומר, באיזשהו מקום, הגדרת האויב, בדרך כלל, בחלק גדול מארגוני הטרור והגרילה החילונים שאני חקרתי אותם, תתייחס או לסוג הממשל שהאויב הזה מייצג, למשל ינקי אימפריאליזם או זיינסט אנטיטי במקרה של אש"ף, שתכף אני אצטט פה כמה דברים שקשורים אלינו, או המדיניות הכלכלית שהאויב הזה מייצג, קפיטליסט פיגס וכולי וכדומה. כשאתה עובר לארגונים הדתיים, הגדרת האויב משתנה לחלוטין מן הקצה, יש פה דמוניזציה טוטלית וגם מגניפיקציה, גם הגדלה אדירה של הדברים שתכף אני אדגים אותם. בסופו של דבר, אם אתם בודקים למשל ארגון גרילה כמו ה-FLN באלג'יריה, והמלחמה הזאת נגד הצרפתים לא הייתה אחת המערכות הקשות ביותר במסגרת המערכות האנטי-קולוניאליות, ואף צד שם לא עבד בשביל הצלב האדום ושל פלורנס נייטינגל, בסופו של דבר הסכסוך הזה בא לסיומו. ה-FLN מעולם לא הגדיר את כל העם הצרפתי כאויב של אלג'יריה, הוא רצה להוציא את הצנחלים מהקסבה למי שזוכר, ורצה לזרוק את הפי-אן-ואר, את המתנחלים החוצה מאלג'יריה. אבל בו בעת הם עבדו יחד עם השמאל הצרפתי והאופוזיציה בצרפת, כלומר התקיים שם איזשהו דיאלוג מטורף בכל מסכת הדמים הזו, כי בסופו של דבר האויב, הגדרת האויב הייתה מצומצמת ומסודרת. כשאתה מגיע לארגונים דתיים, הסיפור משתנה לחלוטין. אני רוצה לתת פה שתי דוגמאות שאני חושב ידברו אליכם יותר בהקשר של הסכסוך שלנו כאן היום. ואני רוצה להקריא לכם את סעיף 22 ו-23 מהאמנה הפלסטינית מ-1968, מה שנקרא האמנה המתוקנת, ששם בעצם מופיעה בצורה ברורה הגדרת האויב בהקשר הישיר שלנו, ולאחר מכן לעבור לסעיף 22 של החמאס. סעיף 22 וסעיף 23 אומרים את הדברים הבאים. אני מדבר עכשיו על האמנה הפלסטינית מ-68. הציונות היא תנועה מדינית הקשורה קשר אורגני באימפריאליזם העולמי, והיא עוינת לכל תנועות השחרור והקדמה בעולם. היא תנועה גזענית קנאית בהווייתה, תוקפנית, התפשטותית, התיישבותית במטרותיה, היא פשיסטית נאצית באמצעיה. ישראל היא מכשיר התנועה הציונית ובסיס אנושי בכוח אדם וגיאוגרפי לאימפריאליזם העולמי. היא משמשת נקודת התבססות וקפיצה כדי להלום בתקוות האומה הערבית לשחרור, לאיחוד ולקדמה. סעיף 23, דרישות הביטחון, השלום וצרכי האמת והצדק דורשים מן המדינות כולן, החפצות לשמוע על קשרי ידידות בין העמים ועל קיום הנאמנות של האזרחים לארצות מולדתם, לראות את הציונות כתנועה בלתי חוקית ולאסור על קיומה ועל פעילותה. דברים קשים, נוקבים, ואף אחד שם גם לא היה מצטער, מדינת ישראל הייתה נעלמת מחר. אבל, וזו נקודה חשובה, לפחות ברמה הדקלרטיבית, וברמה הצהרתית, אש"ף החילוני בזמנו מאוד נזהר לא לבוא כאנטישמי, ולא להשתמש בביטויים אנטישמיים, עד כמה שיכול היה להימנע מזה. זה לא הפך אותם כמובן לתלית שכולה תכלת, ואני חוזר ואומר שוב, בהחלט היו שמחים לראות בהיעלמותנו מעל המפה, אבל מעולם לא שמעת התייחסות ישירה למשל ליהדות העולמית או לדברים הרבה יותר רחבים, כלומר הגדרת האויב היא מצומצמת בהקשר של מדינת ישראל והתנועה הציונית, עם מיטב הטרמינולוגיה והז'רגון שהשתמשו בה בשנות ה-60 וה-70 וגם חלק מארגוני השמאל הרדיקלי גם היום. לעומת זאת אני מעביר אתכם במעבר חד בסעיף 22 באמנת החמאס, סעיף שלצערי הרב לא זוכה למספיק תשומת לב, ומי שרוצה להבין לא רק את החמאס, אלא את המורשת העמוקה של האחים המוסלמים, שעכשיו אנחנו הולכים לקראת התמודדות מאוד ארוכה איתם, מבית מדרשו של מייסד חסן אל-בנה, 28-49, הדור הראשון, סעיד קוטוב הדור השני עד להוצאתו להורג על ידי נאצר ב-66, אחרי זה עבדאללה סלאם פארד שאחראי במידה רבה על הרצח של סאדאת, שלא לדבר על עבדאללה יוסוף עזאם, הרבה של בן לדן, פלסטיני אגב מאזור ג'נין, שהוא המוח והמקור ההשראה של הג'יהאד הגלובלי, לשים לב היטב להגדרת האויב שמופיעה בסעיף 22 של אמנת החמאס.
האויבים, שזה כמובן היהודים, תכננו היטב את מעשיהם במשך זמן רב, והצליחו להשיג מה שעלה בידיהם להשיג. לפיכך הם פעלו כדי לצבור נכסים חומרים אדירים ורבי השפעה, שאותם שיעבדו לשם הגשמת חלומם. כך באמצעות כספם הם השתלטו על אמצעי התקשורת הבינלאומית, סוכנויות הידיעות, העיתונות, בתי ההוצאה לאור, תחנות השידור וכיוצא בזה. זאת ועוד, באמצעות כספם הם הציתו מהפכות במקומות שונים בעולם כדי להגשים את האינטרס שלהם ולקטוף את הפירות, שהרי הם עמדו מאחורי המהפכה הצרפתית, המהפכה הקומוניסטית ורוב המהפכות שעליהן שמענו ואנו שומעים פה ושם. באמצעות כספם הם גם הקימו ארגונים חשאיים הפרוסים במקומות שונים בעולם, וזאת כדי להרוס את החברות השונות ולממש את האינטרסים של הציונות. מדובר בארגונים כמו הבונים החופשיים, מועדוני הרוטרי, ליינס, בני ברית ואחרים. כולם הם ארגוני ריגול הרסניים שבאמצעות כספם הצליחו להשתלט על הארצות האימפריאליסטיות ולהמריצן להשתלט על ארצות רבות כדי שיוכלו למצות את אוצרות הטבע שלהם עד תומם ולהפיץ בהן את שחיתותם. באשר למלחמות המקומיות והעולמיות, ניתן לדבר על כך בלי לחוש מבוכה. ובכן, הם עמדו מאחורי מלחמת העולם הראשונה, אשר בה הצליחו לחסל את מדינת החליפות האסלאמית, הכוונה כמובן לאימפריה העות'מאנית. להפיק רווחים חומריים ולשלוט על רבים ממקורות העושר. הם גם השיגו את הצהרת בלפור והקימו את חבר הלאומים, כדי שיוכלו לשלוט בעולם באמצעותם. הם גם אלה שעמדו מאחורי מלחמת העולם השנייה, שבה הפיקו רווחים אדירים מסחר בציוד מלחמתי, והכשירו את הקרקע להקמת מדינתם. הם הורו על הקמת ארגון האומות המאוחדות ומועצת הביטחון, שהחליפו את חבר הלאומים כדי שיוכלו לשלוט בעולם באמצעותם. אין מלחמה מתנהלת בשום מקום בלי שידיהם תהיינה מאחוריה. ביום שיופיע האסלאם במלוא עצמתו, התאחדו כל כוחות הכפירה בהתמודדות עמו, שראה הכופרים הלא מוסלמים כולם ממידה אחת, כפי שמופיע בקוראן. הו המאמינים, אל תיקחו לכם ידידי הנפש שלא מביניכם, כי לא יחסכו כל מאמץ לחבל בכם, הם שמחים במצוקתכם והשנאה רושפת בפיהם, אך אשר יסתירו בליבם חמור עוד יותר. זה אגב לא שונה בתיקונים של אמנת החמאס, שפורסמה לראשונה אגב באוגוסט 1988, ואם אתם נכנסים לאחד מ-4,500 האתרים של ג'יהאד גלובלי שפעילים באירופה בלבד היום, אתם מוצאים את המוטיבים האלה בצורה חזקה ביותר, ואני חושב שהקאמבק הגדול של אנטישמיות דתית בסופו של דבר מובל בצורה חד משמעית על ידי הארגונים הפונדמנטליסטיים האסלאמיים, בין אם זה מבית מדרשה של הסונה והג'יהאד הגלובלי, או בין אם זה בית מדרשה של השיעה, אחמדינג'אד למשל, יש לו יועץ אישי אגב לענייני הכחשת שואה, והעניין של הכחשת השואה הוזכר כאן מקודם. חשוב להבין אגב למה הם כל כך אובססיביים בעניין הזה, משום שעל פי תפיסתם, אם מדינת ישראל הוקמה בגלל השואה, לא הייתה מדינה שבדרך, לא היה שום דבר לפני זה. אם נצליח להוכיח שהשואה או שלא הייתה, או שלא בדיוק כמו שהציונים והיהודים מספרים אותה, אז מילה וכי אנחנו בעצם שומטים את זכותה של מדינת ישראל להתקיים, וזה אחד ממרכיבי המערכה של הדלגיטימיזציה, כשמהשמאל הרדיקלי באים באיגוף בצורה שונה לחלוטין, אתה לא יכול להיות בוגר אוניברסיטה מערבית ולהכחיש את השואה, אבל אם אתה יכול להוכיח שמדינת ישראל זה וריאציה של הרייך אז בסופו של דבר אתה מגיע לאותה מסקנה שאחמדינג'אד מגיע, וזה דברים אגב שנאמרים לי בפנים כל פעם שאני מגיע לארצות על נושאים מקצועיים לחלוטין שלא קשורים לא באנטישמיות ולא לא בשום דבר אחר. דבר נוסף שהוא מאוד מרכזי בהבדל בין האג'נדה של האלימות הפילונית החילונית והאלימות הפוליטית הדתית, קשורה גם למתח שבין מה שאני קורא personality cult וטקסט cult, כלומר המאבק, המתח שבין פולחן אישיות לבין פולחן טקסט. פולחן אישיות כולכם יודעים מה זה, וכמובן אין שום מסגרת פוליטית שאין בה מידה כזו או אחרת של פולחן אישיות, אבל עם יד על הלב, אם אתם שואלים את עצמכם, גם בתנועות פוליטיות קיצוניות, עם אידיאולוגיות קיצוניות, מה היה יותר חזק לאורך ההיסטוריה? פולחן אישיות או פולחן טקסט, אני חושב בסופו של דבר עם יד על הלב אפשר להגיד
שפולחן האישיות הוא דומיננטי, בוודאי בגרמניה הנאצית, בצפון קוריאה, בברית המועצות תחת סטלין, ובהרבה מאוד משטרים טוטליטריים חילוניים. הדגש בסופו של דבר הוא על העניין הזה. זה לא שאין פולחן אישיות בקרב ארגונים דתיים או בקרב מדינות דתיות קיצוניות, אבל בסופו של דבר פולחן הטקסט והנכונות להרוג על הטקסט היא הרבה יותר דומיננטית בקרב הארגונים הפונדמנטליסטיים הדתיים בכלל, כי בסופו של דבר, עם נקודת המוצא שלך, וזה נכון לגבי אגב פונדמנטליסטים יהודים, ואני אומר את זה בכל הכאב, גם לגבי נוצרים וגם לגבי מוסלמים, אם אני מקבל כקביעה מוחלטת שהטקסט הוא ממקור אלוהי, ורק אני הוא זה שיכול לפרש אותו, או שאתה איתי, או שאתה נגדי. ואם אתה איתי, אז זה בסדר. אם אתה נגדי, יש לך שתי אפשרויות בסופו של דבר, או חרם טוטלי, או במקרה גרוע יותר, כמו שאנחנו רואים במה שהולך היום, בייחוד בתנועות הפונדמנטליסטיות האסלאמיות, מסלמון רושדי ועד כל מיני דוגמאות שאתם לא יודעים עליהן, אבל גם כן קוראים כל הזמן, זה פשוט הוצאה להורג. כלומר, המרכזיות של הטקסט היא הרבה יותר דומיננטית פה, והיא הרבה יותר, היא הרבה יותר קשה. דבר נוסף אגב שקשור בהיבט האסלאמי, ותכף אני רוצה להראות לכם פה קטע קצר, ביקשתי רשות של 5 דקות, 5-6 דקות, להראות לכם איך מטמיעים את הרעיונות האלה בקרב ילדים. יש מושג בערבית שנקרא דאווה, ואתם יודעים שאחד מחמש תושיות האסלאם זה כמובן נושא של צדקה, צ'ריטי, וגם יהודים וגם נוצרים עוסקים בצדקה, מצווה מכובדת ביותר. הבעיה שהדאווה יכולה להיות מפורשת בכל מיני כיוונים, וזה התחיל אגב אצל האחים המוסלמים בתקופה של חסן אל-בנה במצרים, ואחרי זה התפשט בכל הארגונים הפונדמנטליסטיים האסלאמיים, וזה בעצם כל הנושא של חינוך, או יותר נכון אינטרדוקטרינציה, שטיפת מוח, שבלי זה בעצם אי אפשר ליצור מחבלים מתאבדים או כל דבר אחר. כשעבדאללה יוסף עזאם חיבר את הפתווה המפורסמת שלו ב-1984 להגנת אדמות האסלאם, ועוד פתווה באותה שנה שנקראת תצטרפו לשיירה, שתי פתוות מכוננות ביותר, בעולם המוסלמי הסוני ובנושא הג'יהאד הגלובלי בכלל, הוא הדגיש שכל לוחם שמגיע בסופו של דבר לאפגניסטן חייב לעבור גם את התהליך של הדאווה, גם את התהליך של החינוך וגם את האימון כמובן ללחימה. למה? כי אחרת אנחנו סתם נכשיר רוצחים שלא יודעים בכלל בשביל מה הם הורגים ולמה הם עושים את זה. ואני רוצה לראות לכם דוגמה קטנה איך הסיפור הזה של הדאווה עובד, מכיוון שאנחנו פה זמננו קצר, להראות לכם איך בעצם דבר כזה צולם על ידי צוות גרמני שעבד עבור הפקה ישראלית, השיעים לא ידעו, חיזבאללה לא ידע, בבית ספר יסודי בעיירה נבטיה שיש בה 85% שיעים, נמצאת צפונית לברך של הליטני, בערך 20-22 קילומטר צפונית למטולה, ותשימו לב פשוט היטב לתכנים מה הילדים האלה לומדים, קחו בחשבון שזה צולם זמן קצר לאחר 11 בספטמבר, חלק מהחבר'ה האלה כבר, כנראה חלק, הבוגרים יותר היו איתנו כבר במלחמת לבנון השנייה ב-2006, ופשוט נשים לב איך הדבר, זה מה שקורה אגב במסגדים, זה מה שקורה בחאוזות, זה מה שקורה במדרסות, אגב גם בעזה, לא רק בלבנון, ואלה המסרים שמועברים בעניין הזה, וכשמדובר על אנטישמיות, בין אם היא דתית או לא דתית, בכלל הנושא של חינוך ואינטרדוקטרינציה, כפי שגם ראינו בגרמניה הנאצית, וגם ראינו אצל סטלין וגורמים אחרים, הולכים יד ביד כמובן עם המוטיבים האלה, כי אתה, כשאתה מכשיר את הדור הצעיר, אתה צריך להטמיע את הרעיונות האלה בפנים. אפשר לסדר פה את הבקשה? יש פה, זה בערבית, יש לכם פה תרגום לעברית, אז זה לא, למי שלא יודע ערבית, זה לא תהיה בעיה. שוב, זה בית ספר יסודי בנבטיה, במסגרת ההכנה לחגיגות האשורה, אותו טקס שהשיעים עושים כל שנה, שהם הולכים ומקים את עצמם לזכר המרטירולוגיה של האימאם חוסייני בן עלי. מה שחשוב כאן זה הרעיונות שחיזבאללה מטמיע לילדים. שימו לב לגילאים של הילדים.
שלו, לא את הפנים שלה. וזה שיעור בציור שנקרא דם השהיד, תכף תראו שהאסלאם מדומה לספינה גדולה למגדל שמאיר בכל העולם. זה מוטיב מאוד ידוע אגב בפוסטרים של חיזבאללה, אבל דם של אל-קאעידה ודברים אחרים. פה תכף הם יעברו בחינת פיוט, הילדים. تعلموا من الإمام الحسين تعلموا من الإمام الحسين الشهادة والجهاد والجهاد في سبيل الله وال רוברט, לא נותר לי לברך אותך על ה... באמת, צריך לחשוב על מהדורת כיס של הספר, וישר כוח, אני מבין שהפרויקט הבא כבר עוד מעט מוכן גם, שקשור גם ל-Red and Green Alliance. אז תודה רבה, ולהתראות בשמחות. אני יודע את האם מפה. איך שאתה רוצה? אוקיי, בסדר. תודה רבה, דוקטור פיין. לפני שאני אציג, זאת אומרת, כמו שאומרים, he needs no introduction, אבל לפני שאני מציג את רוברט, כמה דברים ביוגרפיים, אני אחליף את הכובע מיושב ראש לאיש מחירות, זאת אומרת, ואגיד, זאת אומרת, כמו בהרבה ספרים, זה קשה להשיג את הספר הזה בארץ, אפילו בשבוע הספר. זאת אומרת, אנחנו, זה לא המקום לדון בכל המצב שיש לגבי הבעיות שייבאו ספרים לארץ והמחירים והמונופולים שעוסקים, אבל בימים אלו, זאת אומרת, כל אחד יודע, זאת אומרת, שיש חברות כמו אמזון, ורוברט סיפר לי לפני שהתחלנו את האירוע, את הדיון, זאת אומרת, שבאמזון USA, זאת אומרת, אפשר להשיג את הספר ב-24 דולר, כמובן יש קצת דמי משלוח, אבל זה... ובשביל ספר כזה, זאת אומרת, אם היו מוכרים את זה על בסיס של משקל, זה היה הרבה יותר יקר, אז ברור, אז יש את האפשרות כך להשיג את הספר. אני אגיד בכל זאת כמה דברים, דברי מבוא לפני שרוברט יגיב וגם ידבר. רוברט ויסריך הוא בקתדרה של נורנברג ל-Modern European and Jewish History, the Hebrew University, לפני שהוא היה
גם בלימודי מדעי יהדות ב-University College London. הוא כבר כאן אצלנו באוניברסיטה העברית יותר מ-20 שנה. כן? 30 השנה, זאת אומרת, אוקיי. הוא חיבר וערך כ-25 ספרים, יכול להיות שבין הזמן שפתחנו את הערב והדיון עכשיו עוד ספר הופיע, זאת אומרת, וחלק גדול מהספרים שלו גם זכו בפרסים, זאת אומרת, הספר שהוא כתב לפני 20 שנה, זאת אומרת, Anti-Semitism, The Longest Hatred, קיבל את ה-H.H. Wingate Non-Fiction Award in the UK. הספר הזה, ה-Lethal Obsession, קיבל הכרה כספר הטוב ביותר של השנה, זאת אומרת, של ה-Journal for the Study of Anti-Semitism, כפי שכבר עמדו כמה אנשים, הוא כבר פרסם את הספר החדש שלו, From Ambivalence to Betrayal, The Left, the Jews, and Israel, אצל ה-University of Nebraska Press. אז אני מאוד שמח לתת לרוברט את הזכות להגיב להרצאות ולהגיד כמה דברים. קודם כל, תודה רבה לך, סטיב קפלן, פרופסור קפלן, שהסכמת להיות היושב ראש. תודה רבה למכון טרומן ולמרכז לחקר האנטישמיות, לחבריי במרכז שארגנו את הערב הזה. תודה רבה לשני המשתתפים שהשכילו להציג כל אחד מהזווית המיוחדת שלו מעין תפיסה שלדעתי יכולה להעשיר ולהרחיב את היריעה, לפתוח כמה חלונות. אני מאוד מאמין, כפי שרמזת בתחילת דבריך, שאחד המטרות של המרכז שלנו באמת זה להרחיב את היריעה, להבין שכל הנושא של חקר האנטישמיות וההקשרים השונים שצריך להבין את התופעה הזאת, התופעה הזאת היא אוניברסלית. גם בספר אני ניסיתי לתת פרספקטיבה גלובלית. זה לא רק עניין של מספר הארצות, המדינות השונות, התרבויות השונות, אבל להבין שאנחנו חיים בעידן של הגלובליזציה, וגם המחקר צריך איכשהו לשקף את העובדה הזאת. יש אומנם שורשים היסטוריים מאוד ברורים לתופעה הזאת, עוד מעט אני אוסיף כמה מילים, גם על הרצף ההיסטורי, שבלעדיו לדעתי אי אפשר לחקור את הנושא לעומק, אבל צריך גם להבין את העולם שבו אנחנו חיים היום, וכל מי שרוצה להבין יותר טוב מה הם האתגרים, לא רק האתגרים המחקרים, כפי שיונתן אמר את זה, אבל גם האתגרים הממשיים, האקטואליים, הפוליטיים, הקיומיים, הוא חייב להיות מודע גם לזמננו, כיוון שההיסטוריה, כפי שאמר פעם היסטוריון בריטי, שהייתי עדיין סטודנט בשנות ה-60 המאוחרות, אני זוכר את ההיסטוריון הזה, E.H. Carr, שהיה פרובלמטי בכמה תחומים, אבל הוא אמר דבר שאני מאוד מאמין בו, שההיסטוריה היא דו-שיח מתמיד בין ההווה והעבר, ואנחנו גם מושפעים בתפיסתנו את העבר מתופעות בהווה, וגם העבר כמובן מעצב את ההווה, והדיאלוג הזה הוא הכרחי, והוא יכול להיות מפרה, בתנאי שאנחנו לא נתפסים יתר למידה לשיקולים זרים לנושא המחקר, שזה לא תמיד המקרה בעולם כל כך פוליטי שלנו. אני גם רוצה להגיד מילה טובה לאשתי,
כיוון שאני לא הייתי מספיק לסיים את הספר הזה, אילולא היה מי שסבל יחד איתי. אז פה זאת ההזדמנות לומר ש... ואני אומר את זה ברצינות. אי אפשר לכתוב ספר כזה רק עם המוח או עם היד הכותבת או המחשב או מי שמדפיס. במידה מסוימת זה עניין של דם וזיה וסבל. אתה לא יכול לתפס בהר הזה בלי לסבול ולהיות מוכן לסבול ולהתמיד, גם כשזה נראה בלתי אפשרי. ובכלל הייתי אומר, אפילו לכתוב ספר קצר על האנטישמיות, זה סבל מסוים. מפני שהתופעה הזאת היא דוחה. הרבה אנשים לא מסוגלים אפילו מבחינה רגשית לעמוד בזה. ולכן זה לא היה דבר פשוט. עכשיו, אני יכול במסגרת הזמן רק לתת לכם את קצה הקרחון של הנושא. ובחרתי לעצמי ארבעה ממדים. הממד הראשון, שזה בעצם הנדבך החשוב ביותר, זה הבסיס. אני קורא, כמובן לא מחדש שום דבר, המורשת הנוצרית אירופאית של שנאת ישראל. בקטע הזה הייתי רוצה להדגיש כמה דברים. א', האנטישמיות אומנם קיימת לפני הופעת הנצרות, היא בעצם קיימת בעולם העתיק, הפגני, ובמידה רבה כתופעה או תגובה לדת היהודית ולאופי החברתי של היהודים כתוצאה מכך. זאת אומרת שהאנטישמיות הראשונית שעליה אנחנו יודעים לפחות לפי מקורות היסטוריים, זה מעין שנאת האחר שהוא אחר בגלל התורה, תורת ישראל, בגלל המונותאיזם העברי, היהודי, השונות שנובעת מכך, והסירוב של היהודים, הסירוב העקשני לאורך כל ההיסטוריה, לא של כל היהודים, אלא של הקולקטיב היהודי באופן כללי, להתבולל ולהיעלם. בספר החדש שלי על השמאל, הנושא הזה מובלט עוד יותר. כיוון שהשמאל, לפעמים גם מטעמים כביכול פילושמיים, רוצה מעל הכל, השמאל המרקסיסטי, אני לא מדבר על כל השמאל בכל מקום כמובן, אבל מעוניין שהיהודים ייעלמו כקבוצה, כקולקטיב, כדת, כלאום. אבל השמאל לא המציא את התופעה הזאת. דרך אגב, אפשר למצוא את זה אצל הרבה ליברלים, גם בימינו. דבר שני, וזה באמת דבר קריטי בעיניי, והוא נמשך עד עצם היום הזה, וזה דבר שדי זעזע אותי כבר כשהייתי סטודנט. זה האלמנט הדמונולוגי. זאת אומרת, לא מדובר פה בנושא של האנטישמיות, רק על דעה קדומה, או על, אפילו על שנאה, בשנאה זאת מילה חזקה. מדובר בהרבה מקרים, כולל בימינו, על דמוניזציה של ממש. אני לא טוען שהתופעה הזאת לא קיימת גם כלפי קבוצות אחרות. אבל קשה לי למצוא דוגמה אחרת של רצף של דוגמאות
שדמוניזציה בתרבויות שונות של קבוצה כמו הקבוצה היהודית. אין ספק שהנצרות זה אחד המרכיבים להסבר הדבר הזה. לא בגלל שזה דבר אימננטי בנצרות, אבל זה כן קשור ליחסים המורכבים בין היהדות והנצרות. העובדה שהנצרות באה אחרי היהדות, ועל מנת להגדיר את עצמה ולבנות את זהותה החדשה, היא הייתה צריכה לשלול את היהדות ולפתח תיאולוגיה שלמה של החלפה. זאת אומרת, אנחנו ישראל החדשה, ישראל האותנטית, האמיתית, והיהודים הם מעין אנקוניזם, והם לא צריכים להתקיים עוד. ועל כן, בשביל העולם הנוצרי במשך מאות שנים, אפשר לומר שהיהודי הטוב, היחידי, הוא היהודי שממיר את דתו, שמתנצר. כל שאר היהודים הם רעים הגדרתית. The only good Jew is a converted Jew. עכשיו, כשאנחנו מגיעים לעידן הנאורות, המאה ה-18, אולי התחלות במאה ה-17. היינו יכולים לצפות, אבל כל פעם שהיהודים קיוו שיש עידן חדש, שחר חדש בהיסטוריה, התברר שזאת אילוזיה. וגם לגבי הנאורות, עם כל ההערכה האישית שיש לי לפילוסופים מסוימים של התקופה הזאת, וההערכה לחשיבות של התבונה והתפיסות האוניברסליסטיות וההומניסטיות של המאה ה-18. אני כן חושב שזאת עוד דוגמה לפחות של אמביוולנטיות עמוקה כלפי יהודים, יהדות, הגדרת היהודים כעם. וולטר זה הדוגמה הכי קלאסית, אני לא אחיב את הדיבור, אני רק ממליץ שתקראו כמה ערכים שוולטר כתב באנציקלופדיה במאה ה-18 על היהודים. הרי לוולטר הייתה באמת אובססיה עם העם הנבחר, שהוא העם הנבער, העם הברברי הקטן הזה, שהוא לא מצליח להבין איך הוא עיצב את ההיסטוריה של המערב. זה נראה לו כשערויה בפני עצמה. ועד היום יש שרידים של העמדה הנאורה במרכאות כפולות כלפי היהודים והיהדות במדינת ישראל, שנובע מכזה רסנטימון עמוק שאנחנו לא רצחנו את האל כמו שנוצרים רבים כל כך חשבו לאורך ההיסטוריה, אלא שהמצאנו את האל. זה האשמה הגדולה, זה החטא הקדמון של היהודים. הם המציאו את האל, את האל המונותאיסטי, ואי אפשר לסלוח להם על כך. וגם בגלגול הסוציאליסטי ואצל קרל מרקס, שהיה אחד מילדי הנאורות, אפשר למצוא איזשהו המשך של התפיסה הזאת. זאת אומרת, גם האתאיזם מוליד את המפלצות שלו. ואחד מהמפלצות זה האנטישמיות החילונית, הרציונליסטית, הקיצונית. וזה מביא אותי באמת לאחד מהנושאים שאני דן בהם בספר הזה, ואני מרחיב את הדיבור בספר חדש, הקומוניזם. כל הסיפור הזה של היהודים והקומוניזם, שהוא טופל בצורות שונות, אבל לדעתי עד היום לא כל האמת נאמר בנושא הזה. מצד אחד יש את המיתוס האנטישמי המובהק, שהיהודים הם ממציאי הקומוניזם, הם מעצבי הקומוניזם, וזה תואם את התכונה המיוחסת ליהודים, שהם חתרניים ביסודם.
ועל כן הם המציאו את הקומוניזם, כדי לערער את היסודות של החברה הנוצרית, של המסורות, של הלאום, מעין תפיסה אינטרנציונליסטית, שהיא חסרת שורשים, כבכל. עכשיו, אני לא שולל לגמרי את הרעיון הזה, שיש זיקה מיוחדת בתקופה מסוימת, לא בימינו, בין יהודים מסוימים והקומוניזם. היהודים מילאו תפקיד חשוב. לא כיהודים, זאת הנקודה שכמובן האנטישמים לא מקבלים. כיוון שהתפיסה האנטישמית הגדרתית תמיד תופסת את היהודים כמונוליט, כקבוצה אחידה, לא מסוגלת לתפוס שיש ליהודים, כפי שאנחנו יודעים, כל מי שיושב בציון יודע את זה יום יום, שזה עם פלגני. יש לכל יהודי שתי דעות, שלושה דעות. זאת אומרת, אנחנו חולקים על כמעט כל דבר. אבל בשביל, בדמיון האנטישמי, אין דבר כזה. ולכן גם הקומוניזם, או כל דבר אחר שמאיים על הבריאות, נתפס כמשהו אחיד, כחלק מקונספירציה. וזה מביא אותי לעוד אחד מהחוטים המקשרים לאורך כל המחקר שלי, וזה דבר שכבר לא מופתע משום דבר, אבל באיזשהו מקום קצת מפתיע אותי מחדש. ושמענו את זה גם בהרצאות הקודמות. אנחנו הולכים ליפן הרחוקה, או בוודאי בעולם המוסלמי של ימינו, ולא רק העולם הערבי המוסלמי, אבל מדינות מוסלמיות לא ערביות. איראן זה המקרה כמובן הקיצוני ביותר, אבל פקיסטן ועוד ועוד מדינות, בלי יהודים למעשה. ושם אנחנו תופסים את העוצמה של תפיסת הקונספירציה היהודית העולמית. והציונות זה רק חלק מהסיפור הזה. צריך להבין את זה, כשחוזרים כל הזמן על השאלה די מעצבנת בעצם למי שבאמת יודע את המצב בפרספקטיבה הגלובלית, האם זה לא רק אנטי-ציונות? מדובר על אנטי-ציונות. נניח הפקיסטנים הם נגד הציונות. אבל מי שאומר דבר כזה פשוט לא מקשיב. הוא לא מקשיב למה שאנשים בעצמם אומרים. הם לא מדברים על זה. הם מזכירים את הציונות בוודאי. אבל בשבילם העניין זה היהודים. והם מדברים על היהודים. וככה זה גם אצל הערבים. אצל החמאס בוודאי. באותה אמנה ששמענו את הסעיף האנטישמי הטהור, כן? שמזכיר את הפרוטוקולים של זקני ציון וכל המזימה היהודית העולמית. מדובר אך ורק על יהודים. המילה ישראל לא מוזכרת בכלל באמנת החמאס. מדובר על היהודים, על יהוד. ואין הבחנה כזאת. זה משהו שאנחנו ממציאים לפעמים, לעצמנו, וחוגים אחרים ממציאים את זה מפני שזה נוח. לא רוצים להכיר בזה כאנטישמיות אפילו. וזה נושא בפני עצמו ששווה פעם לכתוב ספר עליו. ממה באה ההתנגדות של העולם, וזה כולל יהודים, להתמודד עם התופעה של האנטישמיות. הרי אני הסתובבתי בהמון מדינות והרציתי בנושא הזה והופעתי בפני אין ספור גופים שונים, ואני תמיד מרגיש ברוב המקרים את ההתנגדות באיזשהו מקום ללבן את השאלה הזאת בצורה אמיתית. לשים את הדברים על השולחן.
אפילו באוניברסיטה הזאת, אם מותר לי להגיד. אבל אני לא אנקוב בשמות. אבל אני מכיר את זה, וזה לא מפתיע אותי כבר, כיוון שזו תופעה רחבה מאוד. יש איזושהי אנטיפתיה או מחסום, אולי מחסום זה מילה יותר יפה, להתמודד עם דבר שבוודאי בשביל יהודים זה לא נעים. למה שונאים אותנו? מי רוצה בעצם? לשאול את השאלה הזאת, ברמה אישית, אנחנו לא קמים בבוקר, בדרך כלל, אדם שפוי ונורמלי, ושואל את עצמו, למה שונאים אותי? כנעל לגבי קבוצה, כנעל לגבי לאום, אני מבין את זה מבחינה פסיכולוגית, אבל אני אומר שזה לא בריא. ואני עובר לנקודה השלישית. ואני מאוד סלקטיבי הערב, כיוון שאני רוצה להשאיר קצת זמן להערות ושאלות. העניין של האינטלקטואלים, זה גם מעסיק אותי הרבה שנים. איך קורה הדבר? איך ייתכן? שאנשי רוח, אקדמיים, אנשים אינטליגנטיים, משוררים, אומנים, אנשי רוח, מצטיינים כל כך בתולדות האנטישמים. זה נראה counter-intuitive. הרי אנחנו כולנו עוסקים בחינוך. ואנחנו מאמינים באיזשהו מקום שהחינוך יכול לפתור בעיות. אולי הוא יכול אפילו לעשות אנשים טובים יותר. והנה אנחנו רואים בדוגמה הזאת, וזה לא הדוגמה היחידה, שלמעשה זה לא עובד ככה. זה לא רק עניין של אינפורמציה או הסברים, או הפעלת הרציו, התפונה. יש פה דברים עמוקים יותר. מעניין שפרויד, שגילה, או לפחות אומרים שהוא היה המגלה הגדול של התת מודע, אמר פעם, כיוון שהוא לא עסק באנטישמיות ממש, כנושא, חוץ מאשר אולי בספרו האחרון על משה, האיש משה, באמונתו, פרויד גם ברח מהנושא, למרות שהוא חווה את זה בשרו כל חייו. ברח מזה, ופעם אחת הוא גילה במכתב בסוף שנות ה-20 לחברו הסופר הגרמני היהודי, ארנולד צווייג, לא סטפן צווייג, ארנולד צווייג. שכל פעם שמזכירים לו את האנטישמיות, ועל ידי כך גם את יהדותו, את זהותו היהודית, הוא מרגיש כזה תחושה של כעס וחוסר אונים, ואי רצון מופגן להתמודד עם זה. כיוון שהדבר היחידי, כך פרויד טוען, שהוא לומד מזה, הוא שבני אדם, באופן כללי, הם אספסוף. זאת אומרת, האנטישמיות חושפת בפנינו אולי את השפל בטבעו של האדם. זה אחד הביטויים, אפשר למצוא גם ביטויים אחרים. וזה מביא אותי לנקודה האחרונה, שמתקשר לדבריו של יונתן. אני הקדשתי אולי כמעט שליש מהספר לתופעה הכי מדהיגה, האנטישמיות האלימה ביותר, המסוכנת ביותר, המהווה את האיום הקיומי המיידי לעם ישראל וליהודים ככלל, קרי האנטישמיות האסלאמית הערבית.
עכשיו, אחד מהדברים המדהימים בתופעה הזאת זה לראות כיצד כל כך הרבה סטריאוטיפים ומיתוסים קלאסיים של האנטישמיות האירופאית והנוצרית עברו אל תוך התרבות האסלאמית המזרח תיכונית, למרות שלעיתים קרובות אותם גורמים שמאמצים את האנטישמיות האירופאית במקור דוחים כל דבר אחר מהמערב, או לפחות אומרים שהם דוחים את זה. איראן זה שוב אחת הדוגמאות הכי קיצוניות. הרי אין דבר יותר בולט מאז המהפכה של האייתולות באיראן, וזה כבר 33 שנים שהם בשלטון, מאשר האנטי-מערביות. הרי זה הרעל בשבילם. כל דבר שבא מהמערב זה רעל. והנה, אין להם שום קושי לייבא את הרעל האנטישמי ולאמץ אותו ולעטוף אותו, כמובן עם לתת לאנטישמיות הזאת איזשהו צביון אסלאמי וגם שיעי, כיוון שיש גם מרכיב שיעי ספציפי באנטישמיות הזאת. ואצל האיראנים יש את מה שאני מכנה באיזשהו מקום בפרק האחרון כזה משולש קדוש או בלתי קדוש. The three Ds. אני מכנה את זה the three Ds, אבל זה לא ה-three Ds שנתן שרנסקי לקח ממני דרך אגב. פה אני חושף את זה, הוא לקח את זה ממני אחרי פגישה איתי, אבל לא נורא, מותר, עדיף שיקח משהו. אבל ה-three Ds שלי לגבי איראן הם שונים. זה לא עניין של double standards, שזה דבר שולי לדעתי באנטישמיות. The three Ds זה בעצם הרעיון של השמדת ישראל, destroying Israel, שזה חוזר עם, הייתי אומר, זה באמת חוזר בצורה הכי אובססיבית אצל מנהיגי איראן משך שנים כבר. לא שמענו דבר כזה. פעם זה היה גם בארצות ערב, כן, שהיו שליטים שדיברו על זה, אבל לא בצורה כזאת. כי זה לא רק אחמדינג'אד, כי אצלו אולי זה עוד, זה מיוחד. אבל destroying Israel, denying the Holocaust, הכחשת השואה, שהוזכר. אבל פה הדבר המפחיד ביותר, דבר שבדרך כלל העולם המערבי בשנים האחרונות כבר מתעלם, מתעייף מזה. פעם הזכירו את זה, הכחשת השואה, אבל לא שואלים את השאלות, מדוע? למה הם? מה פתאום? מה יש בין איראן והכחשת השואה? אני חושב שההקשר הוא די ברור, אבל הוא מפחיד. כיוון שזה מעבר לעניין של, בוא נאמר, הפופולריות של הכחשת השואה בעולם הערבי. זה נכון, זה נתון. וזה יכול להיות שיקול מסוים למשוך את הערבים, הרחוב הערבי דרך זה. אבל זה לא מסביר באמת. על ידי הכחשת השואה, וכמובן מאחורי זה, כל התפיסה הקונספירטיבית שהיהודים כל כך חזקים, כפי ששמענו, באמת, כל כך חזקים שיכולנו לשכנע את העולם, הדבר שלא היה ולא נברא, ולסחוט מיליוני וטריליוני דולרים או מרקים מהגרמנים המסכנים, הרי הם חפים מפשע על פי התפיסה הזאת. ומהאמריקאים המטומטמים ואחרים, כן? איזה עוצמה יש ליהודים שיכולו להמציא כזה תרמית? אבל יש פה משהו אחר. מי שמכחיש את השואה בצורה כזאת גורפת וקיצונית, לדעתי, מבחינה פסיכולוגית,
הוא כבר מכין את הקרקע לשואה אחרת. לא אותה שואה, כמובן, ואני יודע זה לא פופולרי להגיד את זה, בוודאי לא בחוגים האקדמיים, כיוון שכביכול זה ישחק בידי גורמים פוליטיים מסוימים, אבל זה לא מעניין אותי. אם זה ישחק לידי מישהו, מה שמעניין אותי זה האמת. ואני חושב שמאחורי החזרות האינסופיות בנושא הזה של הכחשת השואה, יש באמת כוונות רעות מאוד. ואני רואה בעצם בהכחשת השואה, אחת הצורות הכי מסוכנות של האנטישמיות של השנים האחרונות, זה ביטוי מובהק לאנטישמיות טוטלית, כיוון שאין הכחשת שואה בלי שאתה מאמץ תיאוריית קונספירציה גורפת ביותר. אחרת, it doesn't make sense. ומאחורי זה, יש משהו יותר עמוק, שאין לנו את הזמן להיכנס לזה ברגע זה, כיוון שאני באמת רוצה לסיים. אבל נושא כבד מאוד, שיש לו השלכות הרבה מעבר לאנטישמיות. כל הנושא של התנגשות הסיביליזציות. שוב אני יודע שאני פה לוחץ על איזשהו עצב רגיש, יש אנשים שלא רוצים לשמוע את הביטוי הזה בכלל. אבל שוב אני אומר, כשאני מעלה את העניין של התנגשות הסיביליזציות, זה בעיקר בגלל שבצד השני של המתרס, הם מדברים על זה. האיסלאמיסטים, הג'יהדיסטים, ולא רק הם, הרי זה לא אצל הערבים בלבד, כן? הם מאמינים בזה ומדברים על זה כל הזמן. הם רואים התנגשות מוחלטת. יש גורמים אחרים בתוך העולם הערבי שלא רוצים את זה, כן? אבל אני מדבר על אלה שכן, מקדמים את זה. וזה כולל את האחים המוסלמים במצרים. הם מציעו אותם, עבדאללה יוסף הזן. כיוון שזה המקום. זה המקום. ולכן יש הרבה מקום לדאגה. ואני אומר ככה, מי שרוצה באמת להבין את עומק הסבך שאנחנו נמצאים בו, לא רק בישראל, בעולם כולו, באזור הזה, במערב, בהרבה מקומות. אם הוא יתעלם, כפי שרבים עושים את זה, מהאנטישמיות, כפי שאני מבין אותה, הוא לא יכול להגיע בעצם לנקודות הכי כואבות והכי קיומיות. ולכן הניתוח יישאר באיזשהו מקום קצת רדוד. תודה. אני יודע שיש הרבה אנשים שלא... סליחה. אני יודע שיש... ואני רציתי להגיד. אני יודע שיש הרבה שאלות והרבה נושאים, אבל... וכאן יש את המתח שיש בין... זאת אומרת, בצד אחד, כאשר שאלתי את רוברט כמה זמן אנחנו רוצים להמשיך את העניין, הוא אמר כשעה וחצי פלוס מינוס, ובצד שני אמר שרוצה שיהיה דיון, אבל אני יודע שבשביל חלק מהאנשים זה כבר שעה מאוחר, אני יודע שעדיין יש את הכיבוד, מה שאני מציע, שפורמלית נסיים עם תודות לכל המשתתפים על הדברים, ואני בטוח שגם רוברט וגם הדברים האחרים יהיו שמחים לשוחח עם האנשים בהמשך. תודה רבה.